פרשת שלח, סיפור הטרגי של חטא המרגלים. כל שנה מחדש קוראים את זה ומתבאסים למה זה היה צריך לקרות. והאמת היא, כשקוראים את הטקסט, זה ברור לכולם שטרגדיה הולכת לקרות. הרי מהמילים של השם שלח לך, רש"י מפרש שכשהשם אומר למשה שלח לך, שלח אם אתה רוצה, אני לא חושב שזה רעיון טוב, זאת הארץ המובטחת, אני יודע על מה אני מדבר. אבל האמת היא שגם משה יודע שהולכת להיות כאן טרגדיה. איך אנחנו יודעים את זה? כי כשאנחנו בוחרים מי הולך להיות נשיא העדה, מובחרים ביותר, הנשיאים של כל עדה, של כל שבט, הם אלו שהולכים לרגל אחר, לתור את הארץ. כן, זאת המשלחת המכובדת של נשיא העדה. ופתאום לפני שמשהו רע קרה, פתאום כתוב פסוק, וכשמתארים לנו שהושע בן נון הוא אחד מהנשיאים, ומי הוא הושע? הוא נושא כליו הפרטי של משה. כן, העוזר מנכ״ל האידיאלי, ויקרא משה להושע בן נון יהושע. משה מוסיף לו את שם יוד משם השם. למה? הכל הולך להיות בסדר, הרי אתה שולח מרגלים. כי משה כמו השם יודע שהולכת ליפול פה טרגדיה ורוצה להגן עליו. עכשיו, מה הדבר המדהים כאן? הסיפור המדהים בעיניי זה לא יהושע, זה כלב. כלב בן יפונה, על פי התסריט של השם ומשה, היה צריך כנראה ליפול כמו שאר המרגלים. הוא היה צריך להביא דיבת הארץ, רק יהושע אמור לצאת משם ניצל, כי יש לו את שם השם. אבל הנה יש פה פסוק, שכשהם הולכים זאת אומרת, אנחנו בעצם מנסים לתהות למה כלב הצליח לצאת מזה, למה כלב לא דיבר דיברה על הארץ. יש פסוק שאומר שהם עלו לנגב, ואז כתוב ויבוא, בלשון יחיד, עד חברון. חז"ל מפרשים מי זה ויבוא, זה כלב. למה? כי בעתיד אנחנו שומעים שהוא מקבל את חברון, אז כנראה הוא זה שלח לחברון. והמדרש מספר מה הציל את כלב, שהוא התפלל בקבר של אברהם אבינו, בקברי האבות, במערת המכפלה. אני חושב שיש אבל משהו, אפשר להסתכל על זה בצורה אחרת, בצורה שונה קצת ברשותכם. הרי למה דווקא למה שכלב ילך לחברון? מה יש לו שם? הרי הוא יכול להיות לירושלים. למה חברון? מי היה אברהם אבינו? אברהם אבינו היה העברי הראשון. מה זה אומר העברי הראשון? הוא הסטארטאפיסט הראשון, היזם הראשון, הראשון שהולך נגד הזרם. עברי הוא בן אדם שאם כולם עושים עבודת אלילים כאן, אני עובר את הנהר ואני עושה עבודה לאל אחד. אני הולך נגד הזרם. יש לי את האומץ לחשוב כאינדיבידואל, כיחיד, מה השם רוצה ממני. אני חושב ש... יש כאן רמז, זה שכלב הולך לחברון, אין ספק כנראה שהוא התפלל שם הקבר, אבל זה אומר משהו על האישיות שלו שפספסנו. הוא כמו אברהם אבינו. אם כל המרגלים רואים את השחורות ודיבה, כלב הוא שונה. כלב אומר, כולם הולכים לדבר דיבה, אני בצד האחר. וזה לא סתם ש... והשם ומשה לא ראו את זה. הרי כשכל המרגלים חוזרים ומתחילים לדבר דיבה, מי הראשון שקם? לומר, אנחנו יכולים, אנחנו נצליח לעשות את זה. לא יהושע, לא מי שקיבל את היוד, אלא כלב, האנדרדוג. אף אחד לא ציפה לו, פתאום הוא קם. אי אפשר שלא להשוות את זה ליוסף ויהודה. הרי כלב הוא משבט יהודה. כזכור, יוסף היה אמור להיות המלך של השבטים. מההתחלה, השם איתו. שולחים אותו, הוא עבד במצרים, עובר תלאות. אבל השם עוזר לו בחלומות. השם נותן לו את הביטחון בו. השם עם יוסף בכל מקום, יוסף אף פעם לא באמת עצוב. יוסף יש לו את הביטחון באל, כי זה חלק מהתוכנית האלוקית. יהודה אבל, כנגד כל הסיכויים, הולך נגד הזרם, נגד אחיו, והוא פתאום ההפתעה בתסריט. יהודה, בזכות מעשיו, הופך למלך האחים, למלך השבטים. ככה גם לדעתי כלב. כלב קיבל את חברון, כי הוא בא מאותו חומר שקורץ אברהם, עברי. בזכות אנשים כאלה יש שם יהודי, בזכות אנשים כאלה יש את ארץ ישראל היפה כפי שאנחנו רואים אותה, מחשבות על כלב, האנדרדוג שהצליח כנגד כל הסיכויים. שבת שלום.